ובעל ספר תורה. מוריי ורבותיי, זה גם שבת וגם ספר תורה וגם גימור מוצלח. משהו מרמלה, ישר. שאלה באמת, משהו משהו. הם קראו בתורה שבת, הם נתקעו באיזושהי שאלה שמצריכה, שאלת תינוק. הם קראו לאיזה ילד מבחוץ, ענה להם על השאלה, שואלים אותו בסוף, איך קוראים לך? אחמד. האם אחמד יכול לענות שאלות בספרי תורה? זה אחמד בן שרה, הוא יכול. חבר'ה, האם מי שהוא לא יהודי, ילד, הוא ילד, הוא, איך אומרים, הוא עם כל התנאים, הוא לומד בבית ספר עברית. עברית. התשובה שלו לתורה. או, אז שמואל כבר מכניס אותנו לגדרים ההלכתיים. לא, אבל גם מה הילד צריך לענות? אז יש כללים שהילד צריך להיות במצב כזה שלחבר מילים הוא לא יודע, אבל את האותיות הוא יודע. אז יש פה רגילה שהוא צריך להודיע על פי הלכה? אז אתה נוגע בלב השאלה? אתה נוגע בלב השאלה? זה השאלה. אז אני רוצה לומר לכם שאני הרבה התחבטתי בשאלה הזו. מצד אחד, לכאורה אנחנו צריכים תשובה אמיתית, והילד הוא תמים, הוא ענה לך מה שהוא חושב. מבוגר אסור? מבוגר הוא בעייתי, כי מבוגר כשהוא מסתכל על הכתב הוא גם כן מסתכל על המהות של המילה, אז הוא יכול לענות לך תשובה מתוך ההקשר ולא מתוך הכתב עצמו. צריכים דווקא ילד שהוא לא חכם יותר מדי והוא לא טיפש, זה גיל מאוד מאוד מסוים. אני הגעתי למסקנה, כתוב בשולחן ערוך בכל המקומות הביטוי תינוק. עשיתי חיפוש, אף פעם לא קוראים לתינוק גוי. רק יהודי, זה מעניין. תמיד שמזכירים את התינוק במשנה, בתלמוד, בשולחן ערוך, תינוק, איך קוראים לילד לא יהודי? קוראים אותו אראל. אפילו שיכול להיות שהוא לא אראל בכלל, אבל הביטוי של תינוק זה אצל יהודי בלבד. אז אמרתי לעצמי, תשמע, יכול להיות שכשהשולחן ערוך, הרי אנחנו מאמינים שכל הלכה יש לה גם את הנסתר שבה, יכול להיות שכל הכוח הזה לבוא ולהכריע על משהו שהוא קדוש, צריך להיות מישהו ששייך באיזשהו מקום לאותיות הללו, שייך מבחינה נפשית לאותיות הללו. ויהודי שייך. מי שלא יהודי לא שייך. אז מאיפה אתה יכול לקחת ב-100% שהוא יכול לענות על השאלה הזאת? ככה זה אני חשבתי. אחר כך מצאתי, מעניין בהשגחה פרטית, שהשאלה הזאת נשאל הרב אלישיב, והוא אמר שאי אפשר לסמוך על ילד כזה, הוא לא נימק כדרכו, הוא אומר כן ולא. ראיתי שהרב מאיר מזוז מבני ברק נשאל את השאלה הזו, והוא אמר שאי אפשר לסמוך על ילד. וראיתי שהרב יצחק זילברשטיין נשאל את השאלה הזאת, אני כיוונתי לדעתו גם בהסבר. הוא אומר, מי אמר לך שיש לילד, את הילד הלא יהודי, את הכוח הרוחני להכריע בספר תורה של יהודי? מי אמר שהתורה נתנה לו את הסמכות הזאת? הרי זה סמכות. שבכוחו יכול... אז מי אמר שאין פה משהו סודי, משהו פנימי שאתה יכול לסמוך עליו? ולכן במקרה הזה צריך לקרוא לילד חדש, יהודי, שהוא יגיד, הוא יכריע. נכון, אנחנו...